אוקיי, אז ככה, שלום. ביקשו ממני כמה בנות לעשות מדריך, אז בואו נתחיל. דבר ראשון, תיכנסו לסטארט, All Programs, ואז Accessoires, שם תמצאו את התוכנה Windows Movie Maker. אצלי כבר פתוחה. אוקיי. אז ככה, תיקחו את הוידאו הדרוש לכם, למשל ניקח את זה. אוקיי. עכשיו, למשל, ואתם רוצות לשים את הכתוביות שלכם פה, תיכנסו ל-Title and Credits, Title at Beginning, Change the Title Animation, תבחרו את הכתוביות, יש פה כל מיני. עכשיו אני אבחר את הכתוביות האלה. יש פה כתוביות מיוחדות, רגע. הנה. Subtitles at bottom already. אוקיי. Edit the text. עכשיו תכתבו מה שאתם רוצות. אוקיי, כתבתי. עכשיו add title, הנה זה מופיע לכם פה. עכשיו רציתם לשים אותם איפשהו פה, כן? והנה הסרטון הולך ויש את הכתוביות. אוקיי, מקווה שעזרתי לכם. ובשביל לשמור את הסרטון, File, Publish Movie, This Computer, תכתבו את השם, אוקיי, איפה שבא לכם לשמור, Next, ואז Publish. תודה על הצפייה, להתראות.